איך צומח דשא? איך צומח דשא כך. חשבנו שצומח הדשא, אז זהו, שלא. בשנה 1947 שעה כחולים, דשא ירוק, 86% מהארץ זה דשא. מתוכם 14% נשים. בואו נראה כמה ילדים של היום יודעים על דשא. שלום ילדים. דשא צומח במרחבים נרחבים באזור דרום אמריקה. מה פתאום? הוא צומח בגינה פרטית. לא נכון. מה פתאום? דשא? שירותי הכלבים. דשא זה כזה... אח שלי, יש לו כזה נייר לבן והוא שם כזה בפנים. אבא שלי גדל. זה מה שהילדים של היום יודעים וחושבים על דשא. אנחנו כאן כדי לשנות את זה. ובעזרתכם, רק בעזרתכם, הם יוכלו לדעת זאת. אז איך באמת צומח דשא? אף אחד לא באמת יודע.